בוקר טוב לכולם, יום רביעי, השישי לאפריל, השעה עכשיו 10:20 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel 4K. אז חברים, עוד יום של שרב וים פלטה, אין לנו גלים כרגע. רוח דרום מזרחית חזקה שמנשבת, בשעות הצהריים תתחלף לרוח מערבית. אז הים התחיל לעלות טיפה ויהיו לנו גלים מאוד נמוכים ומבולגנים של 10-20 סנטימטרים בשעות הצהריים והערב. לא ים טוב לגלישה. טמפרטורת המים 19 מעלות ועדיין צריך חליפה ארוכה לכל הימי גלישה שמגיעים אלינו בקרוב. מחר יום חמישי גלים של 20-30 ים מסודר, אבל בזמן של 6 שניות גלים בלי הרבה עוצמה. יום שישי גלים של 10 סנטימטרים בשעות הבוקר ו-20 בשעות הצהריים, אבל ים מבולגן עם הרבה רוח, לא נראה כל כך טוב. וביום שבת נראה כרגע סוול טיפוסי קלאסי לקיץ. גלים באזור החצי 60, לא בבוקר מוקדם, אלא ככה לקראת השעה 9. בזמן של 8 שניות עם קצת רוח, סך הכל נראה שרוב החופים יעבדו טוב. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.